באתי לגני אחותי חלה, אריתי מורי עם בשמי, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי יני עם חלבי, איכלו רעים שתו ושחרו דודים. אני ישנה ולבי ער, כל דודי דופק, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלה טל, קבוצותי רסיסי לילה. פשטתי את כותונתי, איכה אלבשנה, רחצתי את רגלי, איכה אתנפם. דודי שלח ידו מן החור, ומעי המו עליו. קמתי אני לפתוח לדודי, וידי נטפו מור, ואצבעותי מור עובר על כפות המנעול. פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצאה בדברו, ביקשתיהו ולא מצאתיהו, קראתיו ולא ענני. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, היכוני פצעוני, נשאו את רדידי מעלי שומרי החומות. ישבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי מה תגידו לו, שחולת אהבה אני. מה דודך מדוד היפה בנשים? מה דודך מדוד שככה השבעתנו? דודי צח ואדום, דגול מרבבה, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים, שחורות כעורב, עיניו כיונים על אפיקי מים, רוחצות בחלב יושבות על מילת, לחייו כערוגת הבושם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים, נוטפות מור עובר, ידיו גלילי זהב, ממולאים בתרשיש, מעב אשת שן, מעולפת ספירים, שוקב עמודי שש, מיוסדים על אדני פז, מראהו כלבנון, בחור כארזים, חיקו ממתקים, וכולו מחמדים, זה דודי וזה רעי בנות ירושלים.